We created our Music Making for Kids program with a vision to equip the next generation of Messianic Jewish worship leaders and musicians, those who will impact their peers with the gospel through music. המטרה שלי היא להגיע לרמה הכי גבוהה שאפשר ביכולתי ולבשר לאותם אנשים שהם בעצם גם באותה רמה שאנשים רגילים לא יכולים לבשר להם. וזה בעצם אני חושב שאלוהים יעד אותי ובעצם לפאר את שמו דרך המוזיקה ולבשר לאנשים אחרים. This year, 25 children from Messianic congregations all across Israel are taking part in the project, receiving financial aid for their music studies. Investing in these children is advancing the future of Israel. Investing in their music skills is securing future worshipers of the God of Israel and ambassadors of the good news of Messiah Yeshua to the people of Israel. אני באמת רוצה להודות לתורמים של מעוז. תודה שאתם עוזרים לי ללמוד מוזיקה. תודה רבה לתורמים. Thank you, Maoz partners, for your great investment.